ומכבי חיפה שוב חוזרת לאופציית טוואטחה בשמאל, נסה להכניס את יניב קטן, ויציאה של אוברנקו השוער. ניסה אוברנקו לעשות קריירה בסלובן. טלב טוואטחה לא משתהה הרבה עם הכדור הפעם, אבל המסירה שלו לא שווה לדבר עליה. כן, המסירה הייתה חדה. גם עזרא עומד מול הכדור, כן? קשה לבעוט מול. ראיו! העדיפה של השוער. שוב עם הבעיטה של ראיו. שומר. קטן עם כדור הרוחב. עזרא מגיע. עזרא הולך. עזרא מנסה להיכנס עם הכדור לשער והוא כמעט עושה את זה. פשוט לא מפסיקים לעלות, גם טוואטחה משמאל, גם גבאי שנכנס עכשיו. שוער מגיב בסופו של דבר, ולוקח. חיפה. אבו קראט ג'וניור ילבש באופן רשמי את החולצה הירוקה עוד מעט אחרי 7 עונות בצד האדום של העיר. איזה מספר הוא לובש? אתה זוכר את המספר של האבא? 6. קרן של אבו קראט. השוער איכשהו דוחף את הכדור הזה מהנגיחה של ריאן, כמעט כבש בנגיעה הראשונה שלו. בנגיעה הראשונה 10 שניות על הדשא. האמת שהכדור קצת הפתיע. צ'וצ'ליץ' קטן. אבו קראט מגלגל את הכדור, דוחף אותו במסירות. נכון, זה תחילת עונה, אתה עוד לא בשיא שלך בשבועיים 3 הראשונים. אין כאן נבדל משום שהכדור ניתז משחקן הגנה. 4 משחקים, 13 שערי זכות, 0. מה שהכי חשוב, מכבי חיפה, כמו שאמרנו קודם, צריך לשפר אצלה ולחזק כמה דברים במשחק שלה.